תודה, אביטל, המנחה הכי צ'ארמר בקמפוס. אז שלום לכולכם, לכם הסטודנטים החדשים שמתחילים ללמוד השנה, וכמובן גם לכם הסטודנטים הוותיקים שלנו. כמו שכבר אמרו חבריי לפניי, גם אני שמחה ונרגשת שהרגע הזה סוף סוף הגיע. במהלך שנות הלימודים שלכם אצלנו באוניברסיטה, בוודאי תעזרו במדורי המינהל שלנו, שיעניקו לכם ליווי ותמיכה מינהלית. במגוון רחב של נושאים, כמו רישום לקורסים, בחינות, בקשות מיוחדות שנדרשות במהלך התואר, כמו בקשות לפטורים, הכרה בלימודים קודמים, הגשת עבודות באיחור, ועד לקבלת תעודת הזכאות לתואר בסיום הלימודים. המחויבות שלנו היא לדאוג לכך שבמהלך כל תקופת הלימודים שלכם אצלנו, תוכלו להתרכז בלמידה משמעותית, אפקטיבית ואיכותית, עד שתסיימו את התואר בהצלחה. ואם כבר הזכרנו את הרישום לקורסים, אני רוצה לציין שתקופת השינויים של סמסטר א' תתחיל שבוע לפני פתיחת השנה ותימשך למשך שלושה שבועות, והתשלום הקרוב לאחר פתיחת שנת הלימודים למי שכבר שילם מקדמה וערך תוכנית לימודים יהיה ב-15 לינואר. חשוב שתכירו גם את מדורי דיקנט הסטודנטים, שיוכלו לסייע לכם במעטפת לימודית ורגשית, שכוללת נושאים כמו התאמות בלימודים ובבחינות, בהלוואות בתנאים מצוינים, בלי ריבית וללא הצמדה, הלוואות שתוכלו להתחיל לשלם רק כשתסיימו את התואר. הדיקנת אחראי גם לסיוע לסטודנטים בנושא הורות ומגדר, התנדבות בקהילה תמורת נקודות זכות, טיפול במעונות הסטודנטים, בסיוע למגזרים השונים, בחונכויות, בשיעורי עזר, וכמובן, במרתונים לקראת הבחינות. ובדגש עליכם, הסטודנטים המשרתים במילואים, הדיקנט אחראי גם על ההתאמות הלימודיות הרלוונטיות לכם, כמו הכרה בימי שירות המילואים כפעילות המזכה בנקודות זכות, או במקרים מסוימים, הכרה בציון מספרי כקורס עובר מילולי, זכאות למועד ג', עזרה לימודית, מלגות סיוע ועוד הרבה הרבה דברים. ההקלות האלו רלוונטיות גם לתואר ראשון וגם לתארים מתקדמים. וכל המידע זמין עבורכם באתר האוניברסיטה. הצוותים שלנו במנהל ובדיקנת הסטודנטים ישמחו לעמוד לרשותכם בכל נושא, שאלה או בקשה. ישנם גם מערכות ממוחשבות שחשוב שתכירו. המערכות האלו ילוו אתכם במהלך כל שנות לימודיכם לתואר. הראשונה היא מערכת מידע אישי לסטודנט הנקראת ענבר. במערכת הזו ביצעתם כבר את הרישום, את הרישום לקורסים שתלמדו השנה, ודרכה שילמתם את שכר הלימוד שלכם. דרך הענבר אתם יכולים גם לצפות במערכת השעות, בלוח הבחינות ובציונים, להירשם לבחינות מותאמות או חופפות, ולאתר את כתובת המייל שהאוניברסיטה הקצתה לכם. תוכלו גם להפיק מהענבר ישירות למחשב או למייל מסמכים ואישורים חתומים דיגיטלית. לשלוח בקשות שונות למדורים שלנו ולפנות משם גם למחלקות הלימוד שלכם. בימינו, כשהכול מתבצע דרך הטלפון הנייד, אני רוצה להכיר לכם את אפליקציית בר אילן מוביטי. דרכה תוכלו לראות חלק מה... מהמידע שמופיע כבר בענבר, אבל גם נתונים נוספים, כמו כרטיס הסטודנט שלכם, אותו תצטרכו להציג בכניסה לקמפוס. תוכלו לראות את לוח השנה האקדמי, להיעזר באפליקציה בניווט בקמפוס ולאתר את המיקום של השאטלים, איתם ניתן להתנייד ברחבי האוניברסיטה. ומידע על מערך הספריות והמידע שלנו, שמכיל 20 ספריות, שמאפשרות גישה לחומרים מודפסים ואלקטרונים, בכל תחומי הידע שנלמדים באוניברסיטה. את הלימודים שלכם תלווה מערכת המודל, שנקראת אצלנו מערכת למדה. דרך המערכת הזו, תוכלו להיכנס ללמידה מרחוק בשיעורים מקוונים ומתוקשבים, תוכלו להגיש מטלות ולעשות פכנים, שם גם תוכלו לצפות בסילבוסים, במצגות ובחומרי לימוד שהמרצים מעלים. לכל המערכות שהזכרתי נכנסים דרך פורטל חדש שפיתחנו בקמפוס, פורטל שנקרא בר אילן שלי. הכניסה הראשונית לפורטל היא באמצעות שם משתמש שלכם, שהוא כתובת המייל שהאוניברסיטה הקצתה לכם, וסיסמה שאתם בחרתם. לאחר שתיכנסו לפורטל, תוכלו לגלוש בקלות למערכות השונות, לצפות בהודעות, לאתר מספרי טלפון של עובדי אוניברסיטה במחלקות ובמדורים, ולבצע פעולות רבות נוספות. אבל אנחנו לגמרי מבינים שלא רק הלימודים חשובים, אלא גם חיי הקמפוס. ולכן, אני רוצה לספר לכם שברחבי הקמפוס ישנם מרחבי למידה רבים ופינות זולה עם ראות חוץ ונדנדות. לנוחיותכם ישנם גם קפיטריות מסובסדות מסוגים שונים, עמדות קפה ומינימרקט. כמו כן יש מסעדות חלביות ובשריות, ולצמחונים שביניכם יש גם תפריט צמחוני. אני אעשה ספוילר קטן לאגודת הסטודנטים. בקמפוס הצפוני יש את מבנה הקובייה של הסטודנטים, ובקמפוס הדרומי יש את בית הסטודנט, שכולל פאב חברתי, מרחבי למידה פעילים, ואפילו חדרי כושר משוכללים. עם הדרכה ותוכנית אימון אישית. אנחנו מודיעים היטב למצוקת החנייה שקיימת, ולכן דאגנו לכך שמסביב לקמפוס יהיו מגרשי חנייה שמכילים כ-2,000 חניות ומיועדות לכם הסטודנטים במחירים מסובסדים. חשוב לי שתדעו שבאוניברסיטה קיים מרכז שירות וגיוס שנותן מענה לסטודנטים בנושאים מגוונים. המרכז פועל בימים ראשון עד חמישי, מהשעה תשע בבוקר ועד חמש אחר הצהריים. ובמוקד ישמחו לענות לכם על כל שאלה דרך הטלפון שמספרו כוכבי 93/92 או באמצעות הוואטסאפ וכמובן בשירות דלת פתוחה בו תוכלו להיפגש עם נצגי המחלקות והמדורים השונים באמצעות הזום. אנחנו רואים חשיבות עצומה בשמירה על קשר רציף עם כל אחד ואחת מכם על מנת לוודא את הצלחתכם ואת צביעות רצונכם מלימודי התואר פה אצלנו באוניברסיטת בר אילן. כולנו מחכים לכם, אנחנו מוכנים לקראתכם, בשביל זה אנחנו כאן, כי יחד ננצח. גם את התואר. אביטל, חזרה אליך.